שלום לכם צופים יקרים. במסגרת סגולה לישראל אמסור לכם היום סגולה נפלאה בעיקר לפרנסה ובכלל להצלחה פרטית וכללית. הצלחה פרטית של האדם וכללית לבני משפחתו. מהי הסגולה הזו? שלום בית. שלום בית. הסמך של הדברים זה חז"ל הקדושים במסכת בבא מציע בדף נון ט'. שם אמר רבה לבני קהילתו, כבדו את נשותיכם כדי שתתעשרו. רבה רוצה להציע עצה טובה לבני קהילתו. אומר להם רבה, תכבדו את האישה בבית. בעל את אשתו תכבדו מאוד כדי שתתעשרו. איך מכבדים את האישה? יש כמה אופנים, כל אחד ודאי כפי דמיונו, אבל יש דברים כלליים. פרחים לכבוד שבת לגברת זה דבר נפלא. כשאדם אוכל את הסעודה שלו ואומר לאישה, לאשתו, אשתי היקרה, האוכל שלך ממש טעים. זה דבר שגורם שלום בית וזה כבוד האישה. כבוד האישה זה לדבר אליה בצורה מנומסת. אבל מעידך יגיד הבעל, ומה אותי לא צריך לכבד? גם אותו צריך לכבד. אישה כשרה עושה רצון בעלה. כך אומרים חז"ל. אשריה ואשרי חלקה כל בת ישראל שמכבדת את בעלה. הקישור הזה של כבוד בעל וכבוד אישה זה דבר שמשרה ברכה והצלחה בבית, בעיקר בפרנסה. אמר רבי חלבו, גם שם באותו מקום בתלמוד במסכת בבא מציע, באותו דף נון ט', אמר רבי חלבו, אין הברכה מצויה בביתו של אדם אלא בעבור אשתו. שמעתם? אין הברכה מצויה בבית של האדם, בזכות מה הברכה מצויה, אלא בעבור אשתו, שנאמר על אברהם אבינו, ולאברהם היטיב בעבורה, בעבור שרה אימנו. אברהם זכה לכל השפע העושר, היה עשור, עשיר מופלג, בזכות שרה אימנו. כך הדבר, הברכה נמצאת בזכות עקרת הבית, כשהאישה מעודדת את בעלה, והבעל מעודד את אשתו במילים טובות. מילים זה הכוח האדיר בבית. אין אדם שלא אוהב לקבל מילים טובות. אין אדם שלא אוהב לקבל מילים טובות. הגברת אוהבת לשמוע על איך שהיא נראית בדברים במחמאות. הבעל אוהב לשמוע על ההנהגות הטובות שלו. אין אדם שלא אוהב את המילים הטובות, וזה דבר שגורם שלום בית. נתינה במילה כללית, זה שלום בית. הנתינה שאדם נותן מעצמו, אחד כלפי השני. גם הזוהר הקדוש אומר את זה מפורש. הברכה לתוך הבית של הפרנסה מגיעה בזכות שמחתה של האישה. אישה שמחה זה שפע של פרנסה בבית. מאידך, אישה שהיא עצבנית וכועסת, נעצר קצת הברכה בבית. כדאי מאוד להשתדל בזה, וזה עבודה עצמית של בעל כנגד אשתו. יהי רצון שהצופים היקרים של הידברות יזכו לשלום בית.